ברוכה הבאה למקום שבו חוויה הופכת ליופי. אני מזמינה אתכם להציץ בחדרי הטיפולים. בואו איתי. תוכלו ליהנות במכון שלנו ממגוון רב של טיפולים. יש לנו עמדת פדיקור, אפשר להגיע עם חבר או חברה, עמדת ציפורניים, גם לק ג'ל וגם בנייה באקריל. יש לנו טיפול VIP שהוא טיפול משולב, הוא מתאים מאוד מאוד למי שהזמן חשוב לה, כי בשעה אחת את תקבלי טיפול כפול, גם בידיים וגם ברגליים. הרמת ריסים וגבות, כבר לא צריך לשים מסקרה בבוקר, עד כמה יפה וטבעית. טיפולי פנים עם התמחות באקנה ופיגמנטציה, יש לנו תוצאות מהממות כבר מהטיפול הראשון. רופאה שמזריקה בוטוקס וחומצה הילירונית. איך אפשר בלי רפואה משלימה לנפש, רפלקסולוגיה ועיסויים. הסרת שיער גם בלייזר, וגם הסרת שיער באפילציה לשערות הלבנות שהלייזר לא תפס. ולסיום, פינוק עם כוס קפה, כי זה מה שמגיע לך.